סבתא, אני פה במפלי ההתבוססות, זה אחד משבעת פלאי עולם. אני מצלמת לך וידאו לכבוד היום הולדת שלך. אני מאחלת לך שיהיה לך יום הולדת שמח והרבה נחת וסיפוק ושמחה ואושר. אני פה בארגנטינה ואני חושבת עלייך המון. אני אוהבת אותך מאוד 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 ומתגעגעת ומאחלת לך גם שבת שלום, כי מחר יום שישי. ועכשיו אני אראה לך את המפלים המדהימים שפה בחרתי לצלם לך את הברכה. שנייה, אני אראה לך. רגע. זהו סבתוש, אני אוהבת אותך מאוד, וניפגש עוד 3 חודשים בעזרת השם.